שואלים שאלה, מה היו התאריכים של 10 המכות? הכוונה, השנה שהייתה, אנחנו יודעים באיזה שנה זה הייתה. אבל בתוך השנה, באיזה חודש, באיזה יום של החודש, למעשה בתורה לא כתוב את התאריכים של 10 המכות. אבל יש מכה אחת שאנחנו כן יודעים את התאריך שלה. וזו היא למעשה מכת בכורות. מכת בכורות היה בחצות לילה של יציאת מצרים. עם ישראל יצא בבוקר כשהנץ החמה, ובחצות היום, זה ט' ו' בניסן, הייתה מכת בכורות. מתוך שאנחנו יודעים את המכה האחרונה, מה התאריך שלה, אנחנו יכולים לדעת גם את התאריכים של המכות הקודמות. מדוע? כי חז"ל אומרים שבין מכה למכה היה 30 יום. שבוע ימים הייתה מכה, ושלושה שבועות ויום או יומיים, הפסקה בין מכה למכה. למעשה, זה מפתח וקוד איך אנחנו יכולים למצוא את התאריכים של שאר המכות. יוצא מכאן שאם מכת בכורות הייתה בט' ו' בניסן, המכה שלפני בכורות, המכה התשיעית, הייתה מכת חושך, הייתה 30 יום לפני זה. איזה תאריך זה יוצא? אם מכת בכורות הייתה בט' ו' בניסן, 30 יום לפני זה, זה ט' ו' באדר. מכת חושך בט' ו' באדר. מכת הרבה זה 30 יום לפני זה. תת וב באדר, 30 יום לפני זה, ט"ו בשבט. תת וב בשבט, זה ט"ו בשבט. אם אנחנו נתבונן בזה, נראה דבר מאוד מעניין. במכת חושך כתוב, בשעה שלמצרים היה חושך, מה היה לישראל? ולכל בני ישראל אור במושבותם. התורה מציינת, זה לא היה אור רגיל. כי אם זה אור רגיל, למצרים חושך, אז בוודאי שלישראל יש אור. כי הקדוש ברוך הוא לא הניש את עם ישראל, הניש את המצרים. מה מציינת התורה? שהיה אור מיוחד בימים, בשישה ימים של מכת חושך, היה אור מיוחד שעל זה התורה מגלה לכל בני ישראל אור בכל מושבותם. ומה כתוב בפורים? וליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ועיקר. אור רוחני מאוד מאוד גבוה העיר בפורים באותה שנה שהיה הנס, ומזה נמשך חג פורים כל שנה ושנה. מה התאריך של חג פורים? י' ט"ו באדר. אותו תאריך של חג פורים בירושלים, שזה עיקר הפורים, היה בעצם היום הראשון של מכת החושך. ואותו אור שהיה לעם ישראל במצרים, ולכל בני ישראל אור במושבותם, זה אותו אור שמאיר בפורים. האור הזה, כתוב בספרים הקדושים, שזה אור רוחני מאוד מאוד גבוה, העיקר זה המשכה מהאור הגנוז. מה זה אומר לנו הלכה למעשה, המשכה מהאור הגנוז? שההסתרה וההעלמה שאנחנו נמצאים בדרך כלל, לא רואים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, לא רואים את המלכות שלו, לא מרגישים את זה, באור הגנוז אנחנו רואים ומרגישים וחווים את המלכות של הקדוש ברוך הוא. וזה הקשר בין מכת חושך לפורים, שלמעשה במה שכתוב בפרשה שלנו, לכל בני ישראל אור במושבותיו, זה האור של פורים שיהיו. 30 יום לפני זה, שהייתה מכת הרבה, שהכה את כל הצומח במצרים, יצא לנו לפי החשבון, איזה התאריך? ט"ו בשבט, ראש השנה לאילנות. אותו יום שדנים את כל הצומח בבריאה, ובכל העולם, לכל העמים, לכולם דנים את זה, אם זה יצליח או לא יצליח, ואם כן, כמה ואיך, זה ט"ו בשבט, זה נקרא ראש השנה לאילנות, כי יום ראש השנה זה מושג של יום הדין, שבו דנים, באותו יום בדיוק שדנים את הצומח, באותו יום הקדוש ברוך הוא הביא למצרים את המכה, את מכת הרבה שהכתה בכל הצומח. ואנחנו רואים איך התורה שלנו היא נצחית, איך היא מתקיימת בכל הדורות, בכל שנה ושנה, וכאשר חלילה לא זוכים, אז בט"ו בשבט נגזר הגזרה של מכת הרבה. וכשזוכים, אז בט' ו' באדר, זה חג פורים, זוכים לאור הגנוז, לכל השנה שיהיה לנו את מלכות השם, ובט' ו' בניסן, זה הבחינה של הגאולה, ואז הבחורות של הקליפה, של התאומה, מקבלים את המכה שלהם.